קיבלתי חינוך בצ'כיה וראיתי הרבה תיאטרוני בובות, זה השפיע עליי. ובשנת 35 עבדתי כאן במאפייה, היה לי משעמם, מצאתי איזה חוברת קטנה על תיאטרון, התחלתי. החלטנו אנחנו, בובות הבובטרון, להציג בפניכם הצגה שהצגנו בפעם הראשונה לפני יותר מ-40 שנה. אמנם הילדים שראו אז את ההצגה, היום כבר יש להם ילדים, ואולי אפילו נכדים. אבל אנחנו, הבובות, אנחנו כמו האגדות, כמו השירים היפים. אנחנו לא מזדקנים לעולם. קיבוץ גבעת חיים. יש בו פרות מצטיינות, ברווזים, תרנגולי הודו, תרנגולות ומפעל לתעשיית שימורים. כל אלה בבעלותם של 350 חברי הקיבוץ. חברי המשק צנועים למדי. זוהי רבקה התופרת. בחור זה, בעל התיאבון העצום, הוא עמרם, נהג הטרקטור של גבעת חיים. לידו יושב דוד בן שלום. כמעט לכל אחד בכל מקום ידוע דוד בן שלום כהונזו. חברי גבעת חיים נוטים להתמחות במקצוע מסוים. אחדים עובדים בתעשייה, אחרים בשדות הקיבוץ. הונזו עוסק בשני משלחי ים. בית המלאכה שלו, אשר אגב הוא בנה אותו בעצמו, יש בו במה להצגת בובות. כי הונזו הוא אחד מאומני תיאטרון הבובות הידועים ביותר בישראל. את הבובות מכין הונזו בעצמו ועל חשבון זמנו החופשי. בני גבעת חיים או חברי יישובים שכנים. לפני שהם מתקבלים כחברים בלהקה, עליהם לעבור מבחנים אותם הכין הונזו בעבורם. עליהם להיות בעלי קול מתאים ובעלי ידיים זריזות. המאושרים והזוכים להתקבל כחברים בלהקה נשארים בה עד שמגיע זמנם להתגייס לצבא. צעירים אלה צריכים גם למלא תורנויות וכמובן גם לבקר בבית הספר, אך כל זמנם הפנוי מוקדש להפחת רוח חיים בבובות. קטע מתוך יומן מסע של הונזו, שנת 1947. הנסיעה באוניית מסע בלגית ארכה חודש ימים. ובה הייתה לי שהות לגמור ולשכלל בובות, ואף להציג הצגה קטנה לעובדי האונייה. קיבלתי את הרישיון למסע הצגות בגרמניה, וחלק זה של הנסיעה, אשר לא היה בטוח מההתחלה, נהיה לחשוב ביותר. איבדנו את המחזה לפי צרכי הקהל ותרגמנוהו ליידיש. התייר נהפך למנחם מנדל משארית הפלטה, אשר שואל שאלות רבות משמעות בראותו בפעם הראשונה קיבוץ וחיי עבודה ושמחת יצירה, ובהזדמנות זו נודע יפה להוקיע את חיי המחנות. הלהקה, חברי הלהקה הדרמטית של מחנה לנצברג. המתרגם והקריין הראשי אברהם חרב, אשר איבד ושינה את המחזה
לפי התנאים המיוחדים של כל מחנה ומחנה, והוא אשר שיחק את מנחם מנדל. קהל המחנות, שהוא ציני מאוד, שכח כעבור 10 דקות שהוא קהל והשתתף בהצגה בפועל ממש. ענה על שאלותיו החודרות של מנחם מנדל, העיר הערות ונהנה הנאה מרובה. בגרמניה הצגנו 56 הצגות ב-44 מחנות, לפני קהל של למעלה מ-25,000 איש. הגענו ל-2,500 איש בהצגה. לא היה אולם שלא היה מלא עד 0 מקום, על אף דמי הכניסה. ההצגות סודרו על ידי הסוכנות, שהעמידה לרשותי אוטו עם טריילר בשביל חברי הלהקה והחומר. הצגנו בתנאים קשים, על כל מיני במות, בכל מיני חשמל, וחברי הלהקה עבדו במסירות רבה ובמאמץ בלתי רגיל ליושבי המחנות. לפי כל הדעות, מילא בובטרון שליחות חשובה. העיתונות היהודית באנגליה ובגרמניה והעיתונות הכללית והמקצועית בצ'כיה התעניינו בעבודתנו והקדישו לה הערכות, בליווי צילומים, והן היו חיוביות ביותר. הבובטרון של קיבוץ גבעת חיים חוגג השנה 25 שנים להיווסדו. אביהן יוצרן של הבובות הוא הונזו, המטפח את בובותיו באהבה ובמסירות. את חג מחסית היובל מציינים הונזו ובובותיו בהצגת ילדי העולם הקשיבו, אשר הגיע אף לתל אביב.